שלום לכם, ערב טוב, חדשות 20 מכאן ועד השעה 9. אנחנו פותחים עם החזרה לשגרה, במוקד היום הזה פתיחת הקניונים. הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב אמיר. כן, אנחנו נמצאים כאן בקניון הדר בירושלים, שנפתח היום לראשונה, לאחר מעל מחודש וחצי שבעצם אף אחד לא פקד אותו. כרגע, כמו שאתם יכולים לראות ממש מאחורי, הקניון יחסית ריק מבני אדם. יתרה מכך, גם מספר חנויות כרגע סגרו את מרכולותיהם, חלקם עקב עומס שלא היה צפוי, וגם יש כאלה שניצלו את משבר הקורונה בכדי לשפץ את החנויות. יתרה מכך, כמו שגם שמענו היום בבוקר, גם בשוק מחנה יהודה וגם כאן, יש לעתים עימותים שקורים עקב כך, שאנשים לא רגילים לעמוד בתור, לא רגילים שבודקים להם את החום, וכן עוד הגבלות והנחיות של משרד החינוך. אז בוא תאר לנו, תאר לנו את השגרה, איך זה נראה כרגע בקניונים מבחינת הכניסה, הגבלת התנועה בין האזורים השונים? בדיוק. אז בקניונים, וכמובן גם כאן בקניון, מקפידים היטב על הנחיות משרד הבריאות. יש בדיקת חום שמתבצעת לכל מי שמגיע, והקפדה על מסכות פנים. אני הבן אדם היחיד כרגע בקניון שלא לובש אותה. לי יש את האישור כמובן. אבל תראה מכך, גם בכל חנות וחנות יש בדיקה נוספת שמתבצעת על מדידת חום בחנויות הגדולות, וכמובן על חבישת מסכה. אז בדברים האלה בהחלט אנחנו יכולים לציין לחיוב שהדברים מתבצעים, וכמובן שבעלי החנויות גם להם יש איזשהו כעס שלעיתים, לפחות לפי תחושתם, קצת יותר מדי מקשים על הנהלים, מה שמרחיק אנשים, כי כמו שאני מציין כעת וניתן כמובן לראות מאחוריי, הקניון כמעט ריק מבני אדם, אז גם אותם עסקים שחזרו בעצם לעבוד טוענים שהעבודה היא אפילו לא קרובה להיות מרחיק מה שהיא הייתה בעבר, וכולם מקווים לחזור לשגרה כמה שיותר מהר בבריאות איתנה. אמן ואמן, אמיר. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. ואנחנו עם מיטל יסעור, הכתבת לענייני בריאות של ישראל היום. מיטל, שלום, ערב טוב לך. מיטל, שומעת אותנו? טוב, אנחנו לא מצליחים לשמוע את מיטל, אז נעשה הפסקה קצרה לפרסומות ונשוב מיד. חזרנו, מיטל יסעור, הכתבת לענייני בריאות של ישראל היום. מיטל, שלום, ערב טוב לך. מיטל, שומעת אותנו? לא שומעת אותנו. אוקיי, אנחנו לא מצליחים לשמוע את מיטל, אז אנחנו נמשיך הלאה לעניין הבא. נינת ססון, שלום לך, ערב טוב. נינת ססון, את איתנו? כן, כן, אני איתכם. שלום לך, ערב טוב. אני לא מצליח לשמוע אותך היטב. בעלת משפחתון בבאר שבע, ארוחה כבר ליום ראשון לחידוש הפעילות, הלימודים במשפחתון, נינת? לא, ממש לא. אנחנו לא חוזרות לעבודה ביומיים הקרובים. יש לנו כמה וכמה בקשות, לצערנו הרב, המדינה יצרה לנו מעמד מיוחד של לא שכירות ולא עצמאיות. אין לנו תשעי מזכורת, אין לנו פנסיה. אנחנו לא מקבלות שום החלטה על המשפחתון העצמאי שלנו. הכל פרסנו המדינה. עכשיו במשבר הקורונה, לצערנו, אנחנו לא זכאיות לדמי אבטלה, אלא למענק זעום. הציעו לנו מענק לפני פסח, ורק שליש מהמטפלות קיבלו את המענק בסכום של כ-2,000 שקלים בממוצע. כך אנחנו לא נצליח להחזיק את המשפחה שלנו. הביטוח הלאומי גם הבהיר לנו שמגיעים לנו דמי אבטלה כעצמאיות יחידיות, ולצערנו משרד האוצר תרצות גם את זה. במצב הנוכחי של חור של חודשיים ללא שכר, אנחנו לא יכולות לפתוח את המשפחתון, אין ביכולתנו. המסורת שלנו היא מסורת מאוד זעומה, וגם ממנה החזרנו חצי מרץ, ואנחנו עדיין בלי מסורות, לא אפריל ולא עכשיו. טוב, שמענו שהיו בכל זאת ניסיונות להגיע להסדרה במהלך הלילה. אני יכול להניח, נינת, שזה נוגע לפחות לחלק מהמשפחתונים, לא אלא חלק שלכם. כנראה שלא, אנחנו לא. אנחנו דורשות בסך הכל לקבל מענק שיהיה ראוי, שאנחנו נוכל לפחות לפתוח את המשפחתון כראוי, שיחסה את התקופה הרלוונטית, שלא ייתנו לנו פירורים. הרי יצאו לנו לפני פסח, יצאו לנו כסף וזה לא קרה. וגם מה שקרה זה היה סכום מאוד זעום.
אנחנו דורשות גם מענה למטפלות שנמצאות בסיכון ולא יכולות לחזור לעבודה. המשפחתונים הם בביתנו, בבית הפרטי שלנו, ואין לנו שום רצון לסכן את עצמנו ולא לסכן את בני ביתנו. אין שום, אני לא יודעת איך אנחנו נוכל לחזור במצב הנוכחי. נקווה לטוב ונקווה שבימים שנותרו עד לפתיחת חידוש הפעילות יימצא פתרון גם לעניינים האלה. נינת ששון, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה לך. תודה רבה. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. סימנים לכך שהלחץ הישראלי על המערכת הפלסטינית לחדול מתשלומים למשפחות מחבלים עושה את שלו. נכון, בעיקר על מערכת הבנקאות בשטחי הרשות. מזה יומיים שמספר בנקים בשטחי הרשות ומזרח ירושלים סוגרים חשבונות בנק של אסירים פלסטינים משוחררים, קראו לבני המשפחות כדי שיחתמו על תפסים לסגירת החשבון, והדבר קורה משום שהבנקאים קיבלו נייר אזהרה ישראלי שמזהיר אותם כי החל מ-9 במאי, בעוד יומיים, בנק שיחזיק כספים כאלו שמקורם ברשות ויהודם אסירים ביטחוניים, יהיה חשוף לתביעות בגין הפרת חוק איסור מימון טרור. החמאס כבר מאיימת על הבנקים, האסירים זועמים. בואו נראה את הנציג האסירים בבית לחם, למשל, מתייחס לפרשה הזאת. مؤخرا سمعنا من الحكومه الاسرائيليه بتهديدات اول شيء قرصنه الاموال الفلسطينيه منذ اشهر وما بعد القرصنه طلعوا بقرارات انه يهددوا البنوك الفلسطينيه بان سيتم مصادره هاي الاموال وتهديد البنوك الفلسطينيه بعدم فتح حسابات للاسرى واهل الاسرى فتفاجئنا اليوم بانه بعض او عدد من البنوك الفلسطينيه استجابت لهذه التهديدات والسياسات الإسرائيلية وبتنفيذها بتبليغ الأهل اسحبوا المصاري اللي لكم خلوا شركوا عندنا مصاري وهذا آخر راتب بتاخذوه فأشهر طويلة وإحنا بنعاني من ضيقة مالية كان باوخ מה שאומר חמיידה זה שהופתעו לאחרונה לדעת שהבנקים קוראים למשפחות ומורים להם לקבל את הכסף, לסגור את החשבון. המשכורת שתועבר עכשיו היא המשכורת האחרונה, וכמובן שהאסירים דורשים מהרשות הפלסטינית לאכוף את התנגדות הבנקים לצו הישראלי, משום שבכך ישראל למעשה מצליחה לאכוף את מרותה. כדאי לחזור ולהגיד, החמאס מנצלת את העניין הזה כדי לטעון נגד הרשות. אתה יודע, אמיר, הרי הרשות טוענת נגד ישראל, שכאשר היא מנקה את כספי האסירים מהמע"מ, היא מבצעת למעשה פשע כלכלי ופשע הומניטרי. דווקא הרשות הפלסטינית מסתבר מ-2007, קצת לאחר שהחמאס השתלטה על עזה, גם הרשות מונעת כספי מזכורת מאסירים פלסטינים, בעיקר כאלו שמשתחים לחמאס. בואו נראה חלק מהתלונות של האסירים האלה. כן, טוב. עוד מעט נראה את הדברים האלה. בואו נסכם, ברוך, עם את העניין הזה. אוקיי, אז בשנה שעברה ישראל נקטה 502 מיליון שח מתקציב הרשות הפלסטינית. בדצמבר האחרון הורה שר הביטחון לנקות עוד 150 מיליון הכספים שמגיעים אל הפצועים, והנה אנחנו רואים כרגע שלב חדש שבו ישראל מעכלת כספים של אסירים משוחררים. אני מזכיר שבינואר האחרון משטרת ירושלים פשטה על מספר בתים ונקטה שם או רכוש או שווה כסף בסך המשכורת שמגיעה מהרשות הפלסטינית. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך. גל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום לך, ערב טוב, קובי. שלום אמיר, ערב טוב. בשעה זו ישיבת קבינט על הפרק העסקה עם חמאס. כן, אני חושב שהחלק הראשון הוא מדויק לחלוטין. החלק השני, לפי השרים שאני מדבר איתם לפני כניסתם לישיבה, הם אומרים שהם בסך הכל הם זומנו לישיבת עדכון. לא לישיבה של דיון, אלא לעדכון. כיוון שחלקם הלא מבוטל אומר בשיחות פרטיות, בצורה מאוד מפורשת, מה שאתה משדר לצופים בערוץ 20, אמר לי את זה אמש אחד בין השרים, ומה שאתה יודע, אנחנו פחות יודעים. אנחנו פחות מודעים לכל מה שקורה מסביב, ממדרים אותנו, כך מתלונן ואומר אחד השרים, וגם הם אומרים במשך כל הכמעט חודשיים האחרונים, כמעט ולא היו ישיבות, והישיבות שהיו, המועטות שהיו, עסקו בענייני קורונה, וזה היה בסדר, ולא שיתפו אותנו בכלל במה שקורה, מה שמתרחש גם בתוך הקלעים וגם מאחורי הקלעים, לכן מחליטים אחר הצהריים לכנס את שרי הקבינט, שוב, לישיבת עדכון, כדי שידעו מה קורה, וזאת מתוך מגמה בראש ובראשונה, כדי להוריד לחץ, אבל יש לומר גם ביושר. דומני שזו לפי השרים עצמם אפילו,
אחת מישיבות הקבינט, אם לא האחרונה בהן, במסגרת במתכונת הזאת, כי ברגע שהשרים חתמו על כך שהם עם חברי הכנסת, כן. שהם בעד ממשלת נתניהו גנץ, אז כמובן שהקבינט החדש יהיה אחרת, וברור שאי אפשר היום לחתום על הסכם שבעוד שבוע יש ממשלה חדשה, ובוודאי גם קבינט חדש, לכן כל מה ששומעים השרים בשעתיים האחרונות זה עדכונים, גם ממתאם השבועים ירון בלום, גם מראש הממשלה וגורמי ביטחון נוספים, וכאמור, כל המידע הזה אמור להיות כמידע ולא כדיון בממשלה או בקבינט. כן, אז אתה אומר נתונים מדודים, דיון מצומצם, שהרי את ההחלטות המכריעות בעניין הזה תצטרך מן הסתם לקבל הממשלה הבאה, יצטרך לקבל קודם כל הקבינט הבא. הקבינט החדש והפורום המצומצם, זה בכלל, ברגע שהייתה עסקת שליט, אנחנו זוכרים, כן. נקבעה אז מאוד בחוק, אמירה מאוד מפורשת שאי אפשר יותר לשחרר אסירים על פי נורמות רגילות, אלא תהיה ועדה עם משפטנים ועם כמובן שרים וחברי כנסת שידונו בכל עסקה ועסקה. לכן, אם נסכם מילה אחת, ישיבת עדכון. טוב, קובי, צהל חוזר לשגרת אימונים. אנחנו אומרים שגרה, אבל בכל זאת מדברים על מתכונת שהיא מאוד מצומצמת. שגרה לצד הקורונה, נכון. תשמע, אני אתן לך דוגמה אחת מיני רבות. כאשר פגשתי בשבוע שעבר בחטיבת עציון, את החיילים שנמצאים שם, שמוצבים שם, שפועלים שם בשטח, הם היו אמורים לסיים את הקו שלהם, את התעסוקה המבצעית שלהם, כבר בסוף חודש אפריל, כלומר לפני כעשרה ימים. העריכו להם את זה כבר היום, עד סוף חודש יוני, כלומר המסגרת שעליה נבנה צהל בשנים האחרונות, עוד מאמצע ימיו של גדי איזנקוט, הרמטכ"ל הקודם, לתוך כהונתו של הרמטכ"ל כוכבי, שאימץ את השיטה הזאת של 17-17. כלומר, בעברית פשוטה לצופים שלנו הערב הזה, 17 שבועות שבהם אתה נמצא בתעסוקה מבצעית, ו-17 שבועות בדיוק 50% של הימצאותך בתהליך של אימונים. נכון שחלק מהאימונים גם נמצאים בשטחים שבהם תוכל להיות זמין למקרה ותתרחש איזושהי מידע בשטח. למשל, רוב האימונים של השריון והיחידות המיוחדות והמובחרות נערכות בגולן. למה? כדי שלא תהיה דרדרות מהירה, גם בפעתי עזה, למשל בצאלים. היום השתנתה התמונה לחלוטין, אנחנו כבר לא מדברים על 17-17, אנחנו בקושי מדברים על 14 שבועות, או אפילו ירד ל-12 שבועות של אימונים, ושאר היתרה בתעסוקה, וזאת כדי לא להרקשות ולא לאמן יותר מדי את אנשי המילואים, לא כי לא צריך לאמן אותם, כיוון שהסיפור של הקורונה גם תופס אותם, אי אפשר היום להוציא הרבה מאוד אנשי מילואים, וראינו את זה גם בשחרור המסיבי של אנשי המילואים, והישארותם בתוך הבסיסים בתהליך הקורונה, ולכן ירידה מאוד משמעותית במספר השבועות של האימונים, אבל במקביל גם חזרה, שזאת בהחלט בשורה טובה, כי בחודשיים האחרונים מעט מאוד התאמנו, וצהל שלא מאומן, או צבא שלא מתאמן על המתארים המאוד מדויקים של עכשיו, הוא פשוט צבא אחר מאשר היינו רוצים לראות. כן, קובי, ועכשיו אנחנו לקראת ביקור פומפאו כאן בישראל. דרישה אמריקנית לישראל לצמצם את המעורבות הסינית במכרזים אסטרטגיים בינלאומיים. אחת הבעיות המרכזיות, גם אותה צריך להסביר במרחב הגדול הזה, היא הסיפור הסיני. בין ארצות הברית לבין סין, כידוע, הרבה מאוד חילוקי דעות, אבל בעיקר רוב הדברים על נושאים כלכליים, מי ישלוט בעולם הכלכלי. ארצות הברית מבינה שישראל עכשיו, בייחוד אחרי כל משבר הקורונה, לפחות הגל הראשון שלו, וסין אחרי משבר הגל הראשון שלה, מקבלים כולם שעה האחרון, אבל עם המציאות של עכשיו, צריכה להתאושש. הם מחפשים שווקים. השוק הטוב ביותר מבחינתם הוא כמובן גם ישראל, כיוון שהיא צרכנית מאוד טובה, גם בעלי נכסים, גם בעלת יכולת, ובעיקר בעלת יכולת טכנולוגית. ואת הפרצה הזאת מנסים הסינים לעשות, הם ניסו את זה כבר בעבר, זה לא דבר חדש. למשל, את הנמל החדש שהם בונים, אגב, הסינים לוקחים להם נמלים בכל רחבי הגלובוס, והם כמובן פונים גם לישראל. דוגמה נוספת הייתה כמובן של התנובה, וכאן נכנסת לתמונה גם כל המערכת של הייצוא והיבוא הביטחוני. כן. למה זה כל כך חשוב? בשל סיבה מאוד משמעותית. הסיפור הביטחוני, ישראל בחודש האחרון רכשה הרבה מאוד ציוד למלחמה בנגיף הקורונה מסין, כולל את כל האביזרים, כולל את כל האמצעים כדי שיוכלו לבדוק כמה שיותר חולים, כולל אפילו כל הבדיקות הסרולוגיות, חלק גדול וחלק ניכר הובא מסין.
אז שמענו והתבשמנו על כך שהמוסד וגופים אחרים הביאו באישון לילה מטוסים שלמים, עם 10 טון, 50 טון, 100 טון, המספרים הלכו וגדלו כל פעם. עכשיו הסינים רוצים את התמורה שלהם. בא שר החוץ האמריקאי, פופאו, ואומר לישראל, חבר'ה, תרגיעו, אני מדבר בראש ובראשונה על הנושאים הביטחוניים, תרגיעו את החלק הרכישתי, אבל במקביל גם תצמצמו כמה שניתן את, גם את ההסכמים האחרים שלכם עם הסינים, כי הסינים והאמריקנים עכשיו במעט בתחרות מאוד חזקה מי יחזור ראשון למסלול אחרי משבר הקורונה, לכן דרישה מישראל, תקפיאו. איך זה ישפיע על ישראל? דיברתי היום עם אחד השרים הבכירים שעוסקים בנושא הזה, והוא אומר לי תשובה כמו שהתחלנו בחלק הראשון, התשובה תבוא לפתחה של הממשלה הבאה. קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו עושים עוד הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו עכשיו עם העניינים הפוליטיים. ישראל אוחיון, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. פרשן פוליטי, רדיו קול ברמה, אתר אקטואלי, כשנברך שהחיינו, ישראל. אפשר לומר, כן. אחרי הרבה זמן. אז יום רביעי זה תאריך היעד. יום רביעי זה תאריך היעד, אבל השאלה על מה אנחנו מברכים שחיינו, אתה יודע, לפעמים מברכים על פרי טוב, ולפעמים על פרי שהוא אומנם עונתי חדש, אבל הוא לא משהו. אתה אומר איכותו של הפרי לא ידוע עדיין. לא ידוע עדיין, okay. ואני מטיל בספק את האיכות, בגלל שאנחנו כבר רואים את ההקדמה של מה שהולך להיות בממשלה הקרובה, בגץ, בגץ ועוד בגץ, אומנם בגץ יצאו גדולים, הייתי אומר, בזה שלא יתערבו, אבל כל חוק מהותי, וכל שהוא שיכול להשפיע על זהות עם ישראל בכל מובן שהוא, חוק גיוס, מאגרים וכדומה, דברים שיגיעו לפתחה של הממשלה בתקופה הקרובה, יגיעו לבגץ יותר מפעם אחת ויותר מתנועה אחת ויותר ממפלגה אחת, ינסו להביך פעם אחר פעם את נתניהו ולתקוע לו מקלות ולתקוע לו מקלות בגלגלים. במיוחד עם קריאת הכיוון אתמול מההחלטה של בגץ. כלומר, נשארת כאן דלת מאוד פתוחה לכל העותרים, גם בסוגיות שעומדות במרכזו של ההסכם הקואליציוני וגם בכלל, אנחנו יודעים. אמיר, הלכנו לישון עם ההודעה הזו של בגץ וקמנו עם העתירות החדשות שהגשו לבגץ. זה בעצם מה שהולך להיות. זו הממשלה, וכאן באמת אפשר, אתה יודע, להבין, למרות שלא יודע אם זו הכוונה של נפתלי בנט, אבל אפשר להבין את כוונתו סביב הנושא המשפטי. זה לא באמת יהיה ממשלת ימין תחת העיסוק הזה. אני לא יודע כמה גנץ יפריע בקטע הימני, אבל בעניין של ממשלה שיקשו עליה, אין ספק שזה הולך להיות מאוד מאוד קשה. אוקיי, אבל אני רוצה לקחת אותך רגע צעד אחד אחורה למה שקורה היום, בעצם אותן 72 חתימות שמוגשות לנשיא, כדי שנתניהו יוכל לקבל את המנדט. רק 72 חתימות בלי החתימות של ימינה בינתיים. כן, אפשר לומר שזו הפעם הראשונה מכל מערכות הבחירות האחרונות, מאז הכנסת ה-20, שימינה לא ממליצה לנתניהו כראש ממשלה. זה עובדה מוגמרת. זה קרה היום, וזה אומר, דרשני מבחינת נתניהו, אפשר לומר שהוא דרך עליהם פעם אחר פעם, זה נכון, אבל ברגע האמת, הם לא קיבלו אותו כמו שצריך, ויש שם כעס מאוד מאוד גדול, אנחנו לא יודעים עדיין לאן זה יהיה. יש שם אנשים שמובילים דעה נחרצת לא להיכנס לממשלה, בכל מחיר לא להיכנס, הוא מבזה אותנו, הוא נותן לנו את המעט שהוא יכול לתת, אנחנו לא ניתן לו את זה. פעם אחת נראה לו שימינה יכולה לאתגר אותו מבחוץ, ואולי זה ישנה את כל התמונה של מפלגת ימינה. טוב, אבל השאלה מה זה יעשה לה, ובכל זאת התקיימה היום שיחת טלפון אחרי שהחתימות הוגשו לנשיא, בין נפתלי בנט לבין נתניהו, כשבמוקד, מה? סיפור התיקים? תיקים, כמובן. שזה בעצם המהות הכללית של, של בנט, של כל הסיפור של ימינה. תיקים. תיקים, זה מה שקורה שם. הם רוצים שניים משלושת התיקים הגדולים. תיק הבריאות, כמובן. הבריאות, התחבורה והחינוך. הם רוצים שניים. הם, תראה, לנתניהו מחכה עבודה מאוד מאוד קשה מול חברי הכנסת של הליכוד. יש שם ממורמרים ולא מעט. ראינו אפילו לאחרונה הודעות שרצות לאנשים פרטיים סביב מעומדים בליכוד שאמורים לקחת תיקים מסוימים. אז המלחמה הגדולה שמחכה לו בתוך הליכוד, יש סיכוי שנתניהו יעדיף להשאיר אותם בחוץ. לתקופה מסוימת, אולי הם יבואו עם דרישות מועטות יותר, להשאיר להם את התיקים שהם רוצים. את ימינה כמובן. כמובן. ולתת לאנשים מהבית, מהליכוד, את התיקים הבכירים האלה, שזה התחבורה שמחכים שם הרבה, כמובן, לא מדבר על ביטחון פנים, והבריאות שאליו ססים גם בכחול לבן, כמובן, הם רוצים את התיק הזה
גם במחיר של ויתור על כמה וכמה תיקים. טוב, בוא נדבר עכשיו על המפלגות החרדיות, השותפות הנאמנות שהולכות עם נתניהו מתחילת הדרך, דרעי, יוזם כל הגוש הזה שהביא את נתניהו עד הלום. המסע ומתן שם כבר סגור, מסוכם? תראה, המסע ומתן עם המפלגות החרדיות באמת ארך כמה דקות, לא כמו שאמרו. היו כמה ניצים שניסו להגיד ולהרע סביב המסע ומתן הזה, שהוא לא בדיוק בשל לפי כל מה שרצו במפלגות החרדיות, זה לא נכון. המפלגות החרדיות מתואמות דרעי, ללא ספק, האיש שהצליח לעשות פה הרבה מהלכים, כמו שאמרת. אבל המפלגות החרדיות השיגו פה משהו, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל ישבנו באולפן הקודם, אני ואתה, ואמרתי לך שזה יכול להיות הבחירות הגורליות ביותר של המגזר החרדי כולו, שאם המפלגות החרדיות לא יהיו בפנים, וליברמן ייקח את המושכות, אז לא יהיה יותר את התקופה הטובה שהיה למגזר החרדי במשרדי ממשלה, וזה באמת, עצם זה שיש להם את הפנים, מקבלים את תיק השיכון, תראה, זה בכל זאת אלטרנטיבה מאוד משמעותית מבחינה חרדית לליצמן, לא ספק שם הישגים מאוד משמעותיים, אבל אתה יודע משהו על ימינה, אם כבר יש קשר, במפלגות החרדיות, במיוחד ליצמן, אנחנו יודעים אותו, וגם דרעי, הם לא שוכחים מהר מדי. נפתלי בנט עדיין, שתסתובב באזור של המפלגות החרדיות, תגידו לך, אנחנו לא נשכח את ברית האחים לפיד ובנט. זה דבר שלא יישכח 2013. עד היום, בימינה ניסו כמה וכמה אנשים לעשות איזה סדר, שדרעי יכניס אותם יחד לתמונה עם המפלגות החרדיות, וזה לא עבד. אומרים להם, אתם... על בנט אנחנו לא נאבקים, החשבון מ-2013 לא נסגר. עדיין פתוח. הברית בין לפיד ובנט. ישראל אוחיון, תודה רבה לך. עורך הדין מיכאל דבורין, שלום לך, ערב טוב. יועץ אסטרטגי משפטי לליכוד. אז הזכיר קודם ישראל, הזכרנו בשיחה עם ישראל, זמן קצר אחרי ההחלטה של בגץ אתמול, יש לנו כבר עתירות חדשות. כן, למה לא? זה בחינם, או כמעט בחינם. בגץ לא פוסק הוצאות, לא גובה מחיר מהעותרים, גם על בזבוז זמנו, קל וחומר על בזבוז זמנם של המשיבים. אז אנחנו כמובן נזכה לעוד ועוד עתירות. יגידו לך דמוקרטיה, זו דמוקרטיה. התנועה לאיכות השלטון יודעת לבחור את אתה יודע, את הקרבות שלה, זה נקרא באנגלית cherry pick, כן? היא לא תלך על כל הדברים, לא כל העוולות מעניינות אותה, לא כל, אתה יודע, לא ראית אותה מתערבת פרשת תת-ניצב גייניר, או כל מיני עוולות אחרות, אבל פה הם ככה מתלבשים על זה, יש מימון, ועושים את זה. תראה, הימין יכול, איך אומרים, ברגשות מעורבים לקחת את האירוע הזה. מצד אחד, באמת, בכל זאת, היה איום ש-11 שופטים יחליטו שרק מה שיש להם בתוך האוזניים, כן, הם קובע, יחליטו שנתניהו לא יכול להרכיב ממשלה. ובזה היית כמעט מסיים את הסיפור, נכון, היית צריך ללכת לבחירות וכו', אבל בכל זאת המוקש הזה לעת עתה פירק. אז רגע, אני רוצה לפתוח רגע סוגריים. הופתעת מההחלטה של בגץ בחלק שנוגע להסכם? ציפית להתערבות משמעותית יותר? חשבתי שתהיה התערבות, אבל בגץ פשוט שיחק יותר מתוחכם ממה שחשבנו שהוא, אתה יודע, כשראינו את בגץ אדלשטיין, והוא נכנס כאיזה מין פיל בחנות חרסינה ושבר את הכל, וזה מה שגרם לכחול לבן להתפרק, אז שכחנו שבגץ בעצם הוא קצת יותר מתוחכם פוליטית, וכששמו לו את האיום, אמרו לו, זה המחיר שאתה תשלם אם אתה תתערב בהסכם, אז בגץ אמר, רגע, אני גם לא אתערב, אני גם אשמור אופציות בדברים שחשובים, משים לב, איפה ראית את היד של בגץ נכנסת במינוי בכירים במערכת אכיפת החוק, בוודאי בחירת שופטים, שאמרו לעצמם את כל האופציות קרובות לחזה, ואיך אומרים, אנחנו עוד נשמע מהם. אז אם נסכם את החלק הזה, הגורמים הפוליטיים גילו יותר מדי קלפים, ובגץ שמר חלק מהקלפים צמוד אליו? לא יכולת לעשות אחרת. זאת אומרת, במובן הזה, היית צריך לעשות את האיום הזה בפומבי, שאנחנו נלך לבחירות וכו', כי בגץ, ותראה שגם השופטים האקטיביסטיים ביותר, כן, הכי קיצוניים, ויש כמה מאוד מאוד קיצוניים, וכבר הוכיחו את עצמם, בבגץ התיישרו עם הדבר הזה, אבל מצד שני, כל סוף זה התחלה של משהו חדש, והמאבק על האקטיביזם השיפוטי, על מי צריך להחליט במדינה דמוקרטית, האם זה קבוצה קטנה ונבחרת, לא משנה, פרופסורים למשפטים ממש נעלים וכולי, הציבור הנאור, כן, אהרון ברק קרא להם, או בכל זאת הציבור, כן, כלל העם, ואני ממש לא בטוח שכשאנחנו יוצאים מהמאבק הזה, אתה יכול לומר שחלה איזושהי תזוזה נגד האקטיביזם השיפוטי. להפך, ראית אפילו קביעה, הייתי אומר, עקרונית של חיות, שאפשר להתערב בשיקול דעת של חברי כנסת, של רוב חברי כנסת, לא במקרה הזה, אבל בעתיד,
כל סוף זה התחלה של משהו חדש, כך ברק גם היה נוהג בשעתו. אבל עורך הדין דבורין, אבל זה רק עניין של אקטיביזם שיפוטי, או גם העובדה שבגץ עמד כאן בפני קושי מאוד גדול, שהרבה מאוד מהמרכיבים של ההסכם הקואליציוני הזה לא יבשילו לידי חוקים שבגץ יכול לבקר אותם מבחינה משפטית. ולכן משאירים את אותה דלת פתוחה בפני העותרים, כאשר הדברים האלה יהפכו להיות חוקים, הנה אנחנו רואים כבר עתירות ראשונות, אחרי שהכנסת מאשרת את הדברים, אז העניין הזה יתגלגל שוב. העניין הזה בעניינים נוספים, בהחלט. יתגלגלו שוב בפני בגץ. אבל זה הרבה יותר מורכב. מה שאני אומר, אם בגץ היה יודע בנושא של אדלשטיין, שההחלטה שלו, שלא לתת לאדלשטיין אפילו את השבועיים שלושה שהוא ביקש, שהם היו עמוק בתוך הסמכות שלו, כן? כן. ממש להכריח אותו ולכפות. בגץ היה יודע מה המחיר שיגבה, שפירוק כחול לבן וזירוז המהלכים, ובעצם הייתי אומר, הכתרת נתניהו, אני לא בטוח שהוא לא נותן לאדלשטיין את השבועיים האלה. אתה יודע, אז פה בגץ ידע מה המחיר, עשה את החישוב הפוליטי, אמר, רגע, יכול להיות פה איזה ממשלת ימין הרבה יותר קיצונית או הרבה יותר לעומתית, בוא נזרום, נשאיר את הקלפים, נתניהו לא יוכל לפרק את החבילה, לא יהיה לו אימא לבוא לציבור ולהגיד, אני לא הולך לממשלת האחדות הזאת, ואחרי זה, אתה יודע, פרה, יבוא צבי אוזר, ינסו למנות אותו, אני בטוח שכבר העתירות בדרך. אוקיי, טוב. כמה ארגונים פונים אתמול במכתב חריף למבקר המדינה בדרישה לחקירה מיידית בעניינו של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, ואני רוצה לשאול אותך, האם באמת יש טעם בפניות האלה? האם יכולות להבשיל לכדי משהו, או שנראה כאן עוד איזשהו מהלך משפטי של הרגע האחרון שימנע טיפול בתפוח אדמה הלוא את זה? הבעיה הגדולה, הרי הבעיה הגדולה היא שאלדד, זה שהתלונן, בעצם הפחידו אותו. אין לי דרך אחרת לתאר את זה, ראית גם את המכתב שהוא חזר בו. זאת אומרת, מתי ראית? הוא כבר שלח את התלונה. אתה יודע, הוא שומר סף, הוא פרקליט מדינה, לא משנה שהוא רק ממלא מקום, אבל עדיין פרקליט מדינה, מי ראית פעם פרקליט מדינה שחוזר בו? לא, אבל הוא אומר, מרגע שהסתיים המינוי ממלא המקום שלי, אז אני משאיר את זה לבא אחריו. לכאורה מבקר המדינה, הוא זה שיכול היה לקבוע, הוא גם יכול, אגב, לקבוע איתו גם כמנהל המחלקה בפרקליטות, המחלקה הכלכלית, ולקבוע איתו על כוס קפה ולשאול אותו, אז מה הטענות? אני רוצה לבדוק. כלומר, זה שאתה כבר לא ממלא מקום. הדבר החשוב זה הטענות, לא התפקיד, אתה אומר, כן. אז זה היה מכתב מוזר בעיניי, שהזכיר לי, נגיד, מחוזות אחרים, וגם הבורר רובינשטיין שהזכירו שברר בין הצדדים. אז זה. אז אני הייתי רוצה לקוות שהמכתב הזה באמת יעזור, שמבקר המדינה, שסך הכל הוא איש, מה נגיד, שהוא יותר מתון מקודמיו, כן יפתח בבדיקה. אגב, לא בטוח שמנדלבליט הוא, מנדלבליט עצמו הוא, אתה יודע, המרכז, אלא דווקא מי שהיה מסביב, מי שעזר לדבר הזה להיעלם ולתיק להיסגר מחוסר אשמה ולאותה ראייה שמדברים עליה. הייתי מאוד רוצה לקוות שזה יקרה. ניסיון העבר מראה, כן, שמערכת אכיפת החוק יודעת לשמור על עצמה. מצוין. עורך הדין מיכאל דבורין, היועץ האסטרטגי לענייני משפט של הליכוד, תודה רבה שבאת אלינו. אנחנו עושים עוד הפסקה קצרה וחוזרים מיד. חזרתם אלינו, בועז קוקיה, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. אביו של סמל רון קוקיה, זכרו לברכה, פורום בוחרים בחיים. פועז, בזמן שאנחנו יושבים כאן, יושב הקבינט בשעה זו, כנראה על הפרק, לפחות לפי מה שאנחנו שומעים מהדיווחים, עסקה עם חמאס, מחשבות שלך אל מול זה? תראה, אנחנו, הפורום בוחרים בחיים, העמדה שלנו, במקביל לזה של המחאה, יש לנו גם עמדה. העמדה היא בפירוש שצריך לעשות הכל, לא הכל, צריך לעשות הרבה כדי להשיב את הבנים הביתה, שני חללים ושני שבועים. אבל הדרך לעשות את זה היא לא בשחרור מחבלים, בדומה למה שנעשה בעסקת שליט. עסקת שליט הייתה טעות חמורה, היא הייתה כבר דבר שגם ועדת שמגר שם הייתה, אמרה שזה לא צריך היה לעשות, והוועדה הייתה לפני העסקה. וזה פשוט עסקה כזאת, היא מעבר לזה לנושא של המוסר והצדק של משחררים מחבלים, בייחוד עם דם על הידיים, זה פשוט פיגוע אסטרטגי. זה דבר שישבש את כל נושא של החלת הריבונות, ישבש את היחסים עם מדינות ערב המתונות, ישתבש את היחסים שלנו עם הפלסטינאים, כמה שזה נשמע, זה הפוך על הפוך. פלסטינאים פשוט, בייחוד ביהודה ושומרון, הגישו מקופחים, חמאס התחזק, זה הוביל לגל אלימות, כפי שקרה בעסקאות השבועים הקודמות, בשנת 85, 92. אוקיי, אז לפני שנרחיב בכל אלה, אני רוצה להשמיע לך דברים שאומר השר בצלאל סמוטריץ', שר התחבורה, חבר הקבינט, בוא נשמע.
אני אומר בצורה חד משמעית, לצד המחויבות של מדינת ישראל להשיב את חללי צה"ל ואת האזרחים שמוחזקים משבי חמאס בעזה הביתה, אסור בשום פנים ואופן שאחד הכלים לממש את המטרה הזו יהיה שחרור מחבלים, בוודאי לא כאלה שעם דם על הידיים. יש המון המון כלים שאפשר וצריך לנקוט בהם, בעיקר להכביד את היד על חמאס, על אסירי חמאס, על הסיוע ההומניטרי שאנחנו מציגים לרצועת עזה. המשוואה של הומניטרי תמורת הומניטרי היא הדבר המתבקש. שחרור מחבלים הוא קו אדום, אנחנו נתנגד לו בכל תוקף. אז איך עושים את זה, בועז? מפעילים מנופים כלכליים, צבאיים, ויש גם מנוף חדש בריאותי. מסתבר שהנושא הבריאותי הוא מלחיץ מאוד את הנהגת החמאס, וצריך להשתמש, צריך לשנות היפוך. ומשפחת גולדין, דרך אגב, תמיד אמרה הומניטרי תמונת הומניטרי, להשתמש במנוף הומניטרי. אם החמאס יתנהג הומניטרי, אנחנו נהיה הומניטריים. אם לא, לא, לא עשו את זה. חשבו שהיה את השקט אחרי צוק איתן, אבל הוא התפוצץ כמובן, זה לא יחזיק מעמד. ולכן אין ברירה, צריך לשנות את הדיסקט, הממשלה צריכה לשנות את הדיסקט, זה לא פשוט, צריך לעשות את זה בזהירות ובאחריות, אבל פשוט להפעיל עליהם את המנופים, כדי שקודם כל רמת הציפיות שלהם תרד, והמחיר לכל עסקה יהיה המינימלי שביותר. בגדול, חללים כנגד גופות מחבלים זה בסדר, והשבועים שלנו שהם לא מחבלים, הם לא בא לעשות פיגועים בעזה, כנגד מסתננים שנכנסו לישראל. אנחנו בפורום, העמדה שאני אישית, שלא כאן בפורום, גם מוכן, גם מחבלים קלים או משהו כזה גם, אבל כעיקרון, אם תבוא בעמדה שלא משחררים מחבלים בכלל, כנגד שני שבועים תמימים שלנו, אז השיח יהיה אחרת. ועוד דבר מבחינה אסטרטגית, אל תעשה שום עסקה ללא הסדרה. תחבר את שניהם ביחד, החמאס מאוד רוצה הסדרה עם תחנות כוח וחשמל וכל מיני פיתוח כלכלי. זה יבוא רק אם תהיה עסקה לשחרור, והעסקה תהיה עסקה במחיר מאוד מאוד נמוך. ואפשר לעשות את זה. משפחת גולדין צודקת בזה שלא הפעילו את המנופים האלה. אנחנו לא מפעילים את המנופים האלה מאז ההתנתקות. אגב, לא גם, עומד, גם עומד בסתירה לדעתי למה שנתניהו אמר, לדעתי במערכת הבחירות השנייה בהקשר הזה, כי אני זוכר לפחות באחד הרעיונות כאשר הוא נשאל בסוגיה הזאת, אז הוא אמר שלב ראשון מול רצועת עזה, זה נושא של הסדרה, רגיעה, ורק בשלב הבא, הסדרה כלכלית רחבה יותר, ואז גם עסקה עם, בכל מה שקשור לחיילים השבועים. בסדר. אז אל, בשביל רגיעה אני חושב שלא צריך לשלם. זה אינטרס, תהיו בשקט, אנחנו נהיה בשקט, לא נגיב. ואם לשלם, אז לשלם בדברים מאוד מאוד קטנים. אבל בהסדרה, שם תקל, בעניינים הכלכליים, בעניינים הכספיים, אתה יכול להקל, בתנאי שתהיה עסקה במצמוד, ששם המחירים יהיו עוד נמוכים. איך עושים את זה וזה? מדינת ישראל, ממשלת ישראל, וצבא הגנה והמערכות הביטחון של ישראל, יצירתיים, ויודעים, רק צריך לחשוב טיפה אחרת, ולהסתכל על זה אחרת. מעבר, כל הנסיכות האסטרטגיות האלה, אסור אבל לשכוח דבר אחד. אם יעשו עסקה כמו עסקת שליט, פשוט ישפך דם, שמאותם משוחררים, כפי שקרה בעסקת שליט, ירצחו אנשים חדשים. בין אם זה 5, 10 או 50, וזה דבר שאסור שיקרה מוסרית, מעבר לכל האסטרטגיות והראיות הרחבות. בועז, אבל בסוף החברה הישראלית חוותה כמה אירועים כאלה של עסקאות, ואיכשהו תמיד אנחנו מתגלגלים למין סיטואציה בלתי אפשרית, שמצד אחד עומדים הורים שקולים כמוך, ומצד שני עומדים ההורים של אותם חיילים שאנחנו מחכים להשבת גופותיהם, או הורי האנשים ששבועים מוחזקים שם, וזה מצב פשוט בלתי נתפס. כלומר, הדילמה הזאת והסיטואציה הזאת שנוצרת, אלה מול אלה. בהחלט זה לא פשוט. יש גם את הדילמה שמה קורה אם אתה מפעיל מנופים, מפעיל מנופים צבאיים על החמאס, זה יכול להביא להתנגשות צבאית עם נפגעים והרוגים. אבל לכן אני מכניס, אני קושר את הדברים מעבר לזה שעלולים להירצח, ולכן אם אני אגיע לאימות עם משפחה שכולה או משפחה של השבוי, ואגיד, לא, כל מחיר בואו נשלם, ועכשיו ומיד, בחר בבוקר אני רוצה את הבנים אצלי, זה לא יכול ללכת ככה. ודבר שני, מדינת ישראל לא יכולה לשלם, ליצור בעיות אסטרטגיות, לפגוע בביטחון הלאומי והאישי שלה, בשביל לרצות מספר משפחות שכולות. יש בפורום בוחרים בחיים משפחות שכולות, שהמחבל שלהם חוסל באירוע. ואין להם שום אינטרס להגיד, הם שבועים, אין להם, זאת אומרת, המחבל שלהם לא יושב בכלא, שהם מודאגים. זה לא רק הקטע המוסרי ושל הצדק, זה באמת הקטע להציל את החיים של הבא בתור אדם, של היקירים שלנו נשפח. אין מה לעשות, אבל יש ללמוד, להפיק לקחים וללמוד מזה לאבא, ולא להחמיר את המצב, ולא לחזור על אותם טעות. כולם יודעים שעסקת שליט היא טעות. אז איך יוצאים מהטעות הזאת? היא בהדרגה על ידי הפעלת מנופים, וככה, בצורה כזאת, אם גם צריך הפעלת כוח,
בצורה כזאת, לאורך הזמן, אתה תוכל להגיע למצב שגם אולי הסדרה, גם הקורונה והבריאות שמצטרפת, יובילו את החמאס לעמדה שהם ירדו למחיר מאוד מאוד נמוך בהיבט של העסקה, יקבלו דברים בהסדרה, זה בסדר, אנחנו בעד שיהיה פיתוח כלכלי כן. ושיהיה טוב לכל האזרחים. בשלב הזה, המחאה שלכם, של פורום בוחרים בחיים, נמשכת. המחאה נמשכת, הצטרפו אלינו עוד כל מיני גופים, אנחנו שמחים. אני גם חבר בתנועת הביטחוניסטים, אתמול המנכ״ל היה רוח אצלך, גם נרתמו, בחנו את העמדה שלנו, ומבינים שהדבר הזה מאוד מאוד קריטי, בייחוד כעת, בייחוד כעת שרוצים להחיל ריבונות וליישם אותה, וזה תהליך שבחודשים הקרובים הוא רגיש מאוד. לעשות עכשיו עסקה, להכין אותה, לבשל אותה, לעסקה נמוכה, כי אנחנו רוצים את הבנים הביתה, ולפי הכלים שדיברתי עליהם זה בסדר, אבל לעשות עכשיו כל צעד, כלשהו בזמן רגיש כזה, זה מבחינת עיתוי אסטרטגי לא נכון. בועז קוקיה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו עושים עכשיו מעבר חד, חוזרים לענייני הקורונה מזווית מעט אחרת. יובל וגנר, שלום לך. שלום, שלום. יושב ראש ומייסד של עמותת נגישות ישראל. יובל, איתך אנחנו רוצים לדבר על השיעורים, הלימודים, הלימוד מרחוק. כמה כל המערך הזה מונגש לבעלי מוגבלויות? קודם כל, לא בעלי מוגבלויות, אנשים עם מוגבלות או תלמידים עם מוגבלות. כן. אנחנו לא קנינו בעלות על הנגישות. אבל תראו, מערכת החינוך בעשור האחרון השקיעה סכומים אסטרונומית ועשתה פעילות פנטסטית, כדי לאפשר לילדים עם מוגבלות ללמוד בשילוב בבתי ספר רגילים, כמו שכולם גדלים, וזה פשוט מדהים. אבל הקורונה, כמו שכולנו יודעים, ביום אחד העבירה את כולם ללימודים מרחוק, דרך זום, מיץ וטכנולוגיות אחרות, ופתאום כל אותם ילדים שכבר סוף סוף למדו בבתי ספר רגילים, מצאו את עצמם בסביבת לימודים טכנולוגית, אבל לצערנו לא נגישה. מה זה אומר? זה אומר לדוגמה שאם ילד הוא כבד שמיע או חירש, שמדברים עם אין כתוביות או אין שפת הסימנים, בדיוק כמו בטלוויזיה, אז אי אפשר להשתתף בשיעור, בשביל לא שומע מה אומרים, מה המורה אומרת, כן. ומה התלמידים אומרים. או אם ילד לקוי ראייה או עיוור, המערכת לא מתאימה לתוכנה שלו, שמקריאה לו את מה שהרואים רואים ואנחנו לא רואים, או מאפשרת לו בכלל להפעיל את התוכנה, או את המצגת, לראות מה כתוב על המצגת או על הלוח, אז הוא פשוט לא יכול ללמוד בשיעור הזה. ובעצם... ויש הערכה, יש הערכה, יובל, כמה תלמידים כאלה יושבים כעת בבית ולא יכולים לקחת חלק במערך הזה של לימוד מרחוק בגלל חוסר הנגשה? יש, אין לי את המספר המדויק, אבל מדובר באלפים. אלפים רבים שכרגע בעצם סביבה פיזית, ריאלית, נגישה, עברו לסביבה טכנולוגית לא נגישה. ובעצם מה שאנחנו עושים, עמודת נגישות ישראל, זה קודם כל אנחנו פועלים למצב שהעתיד הזה, שאנחנו כולנו קופצים אליו בקצב מאוד מהיר, העתיד הטכנולוגי, שאנחנו בעצם הקורונה הקפיצו אותנו בפסט פורוורד אליו, יהיה נגיש מראש. ואנחנו עושים שני מהלכים. אחד, אנחנו רוצים לחוקק חקיקה, שכל טכנולוגיה שהיא בין הממשל או גופי הממשל, לבין התושבים, אזרחים, שזה גם חינוך וגם בריאות וגם ממשל, תהיה לנגישה מראש לכולם, לא רק במרכאות כפולות לאנשים שאין להם מוגבלות או לבריאים, אלא לכולם. דבר שני, אנחנו עושים שיתופי פעולה אקטיביים כבר עכשיו, והכנו מדריך, שאיתו אנחנו הולכים להדריך ולעשות מערכי שיעור ביחד עם משרד החינוך, שללמד מורים איך בכל זאת, בכלים שיש עכשיו, אפשר בכל זאת עדיין לשלב את אותם אלפי ילדים ולאפשר להם ללמוד מרחוק, אבל בצורה נגישה ומשלבת. כן זה אפשרי, כן זה דורש לימוד, ובשביל זה אנחנו שם, כדי לעשות את זה. יובל וגנר, המייסד והיושב ראש של עמותת נגישות לישראל, תודה רבה ששוחחת איתנו, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. עוד הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרתם אלינו, אילה גרינפלד, שלום לך.
מרצה ומומחית לקניות ברשת, בעלת משרד הפרסום איזי ביזי. אילה, דיברנו כאן בשבוע שעבר על צרכנות נבונה ברשת בימי הקורונה, ואנחנו רוצים להמשיך עוד מעט. קודם כל, אנחנו שמחים, הקניונים היום פתחו, חידשו את הפעילות שלהם, זה יפה וטוב, אבל לצד הדבר הזה, הרשתות הגדולות שחזרו היום לפעול, יש דבר שהן מאוד לא אוהבות, וזה הפטור המסוים שאנחנו זכאים לו על קניות ברשת. זה נכון. הרעש הרב שעוררה מחאת הרשתות הגדולות, שבראשה עמד אראל ויזל, מנכ"ל קבוצת פוקס, בעצם בהתחלה היא נראתה כסולידריות, הרשתות הגדולות נלחמות בשם העסקים הקטנים, עד שיגיע סל הדרישות המוגזמות. ולענייננו, אנחנו מדברים ככה על קניות ברשת, אז הדרישה שכבר חזרה כמה פעמים בעבר, הייתה בעצם ביטול המע"מ ברכישה מעל 75 דולר, ואני אסביר. במחאה החברתית ב-2011 הוחלט ש... במידה ואני רוכשת ברשת, רוכשת אונליין, אני יכולה להגיע לסכום של עד 75 דולר, ואני פטורה ממע"מ. באו החבר'ה של המחאה, של הרשתות הגדולות, ואמרו, אנחנו רוצים שבכל סכום תבטלו את המגבלה הזאת, ובכל סכום בעצם יהיה מע"מ. במקום לייצר תחרות בריאה ולהוריד את המחירים שלהם כדי שהצרכן הישראלי ירוויח, הם בעצם קוראים לפגיעה בצרכן הישראלי. כמובן שהדרישה הזאת לא עברה, למזלנו, וכולנו יכולים להמשיך לרכוש גם באתרים מחול. כן, אז אם אנחנו מדברים כבר על אתרים מחול, אז מה קרה איתם בתקופת הקורונה ומה קורה עכשיו? אז החשש הגדול של מי שנוהג לרכוש ברשת, בעיקר מאתרים מחול, היה בעצם עם כל המגבלות, אם יגיעו לנו המוצרים. אז הבשורות הטובות שהאתרים הגדולים, אלי אקספרס, אי-ביי, אי-הרב, המוכרים, כן הצליחו לספק את הסחורה, והמוצרים הגיעו. הגדיל לעשות רשות הדואר של ישראל, שעשתה שיתוף פעולה עם אלי אקספרס, עם חברת לוגיסטיקה סינית, והמוצרים הגיעו אפילו מהר מהצפוי, שאנשים ככה חששו להזמין. שתי האכזבות, אם אפשר לקרוא לזה, הראשונה זה האתר נקסט, האגדית, שבעצם הוציאה בסוף מרץ הודעה שהיא מפסיקה את המשלוחים באופן כללי והיא הורידה את האתר מהאוויר. היו כבר כמה ידיעות שהם עומדים לחזור לפעילות, אבל נכון להיום נכנסתי לאתר, האתר עדיין לא פעיל, מה שמהווה אכזבה גדולה לאנשים שרגילים לקנות מנקסט. והאכזבה השנייה, דווקא מאמזון. אמזון הודיעה בסוף מרץ על הפסקת המשלוחים לישראל, וגם היה לה את המבצע הזה של מי שקונה בעד 49 דולר, המשלוח לישראל הוא חינם, ובעצם גם היא לא הצליחה לעמוד בעניין הזה של המשלוחים מארצות הברית לישראל. כן. הפתעה טובה מאתר סיני שנקרא שין, שככה עלה בתקופה האחרונה, המשלוחים הגיעו אפילו תוך שבוע וחצי. שבוע וחצי מסין? כן. זה לא, זה יפה מאוד. הפתעה טובה. בהחלט. כן. טוב, את מביאה לנו עוד נתונים ממחקר באשר למה אנחנו קונים. מה אנחנו קונים ועד כמה הגדילה המשמעותית ככה בצריכה. אז דיברנו על מספרים ונצלול ככה יותר לעומק. בעצם הקטגוריה המובילה, עקב כל המגבלות, טיפוח ויופי, קרמים, צבעי שיער, לקים, עלייה של 550%. אלכוג'ל. אלכוג'ל. מיד אחרי המוצרי האלקטרוניקה, אנשים ישבו בסלון והמסך כנראה היה קטן להם מדי. אנחנו בעצמנו הזמנו, רכשנו מסך חדש, עלייה של 450%. ומיד אחר כך... זאת אומרת, זאת תרומתך, כן. חלק מתרומתי הרבה לרכישות אונליין. מיד אחר כך, פנאי ובית. עלייה של 380%, קונסולות של המשחקים, כל האקסבוקסים, השלטים, האוזניות, ובעצם יש לנו שלישייה פותחת של הזמנות, אז זה מכונות תספורת לשיער, הגיוני, אנשים לא יכולים שבועיים, חודשיים להסתובב בלי תספורת. מספרות סגורות, כן. הליכונים של הכושר, כולם התחילו לעשות כושר בבית, ובריכות שחייה במרפסת המתנפחות, אז אלה היו המוצרים, וכמובן המוצרים החדשים, בהמשך לאלכוג'ל, המסכות, החד פעמיות והרב פעמיות נכנסו לרכישות אונליין. כן, ועוד קצת ניחוח חול בעניין אמזון? ניחוח חול, איך ג'ף בזוס אמר? מי שמושקע במניה של אמזון, קודם כל שישב. נפילה של 29% ברווחים של המניה, ירידה של 5.5% במסחר, היא סיימה את הרבעון עם 2.5 מיליארד דולר רווחים, לעומת רבעון מקביל של 3.56%, כך שמי שמושקע במניה, צר לי. מצבו לא נעים. תודה רבה, אילה, תודה רבה שבאת אלינו. זיו מאור, שלום לך, ערב טוב. יושב ראש האגודה לזכות הציבור לדעת. על מה ולמה אנחנו צריכים לברך את השרה מירי רגב?
אירוע היסטורי, יום חג לקולנוע הישראלי. כשאני אומר הקולנוע הישראלי, אני לא מתכוון לקרנות הקולנוע ולברונים והבריונים של הענף הזה, אלא לאלפי קולנוענים שבמשך 20 שנה הושתקו על ידי הגילדה השלטת בתעשייה הזאת, ועכשיו מקבלים סוף סוף פתחון פה. מועצת הקולנוע, שזה גוף בתוך משרד התרבות שאחראי על חלוקת הכספים, אישר תקנות חדשות, שעדיין צריכות להיות מאושרות על ידי השרה, נדבר על זה עוד רגע, כן. שלפיהן אדם יכול לבוא ולקחת כסף פרטי שלו להפיק את הסרט, אם הוא מצליח בקופות, המדינה משתתפת עם הצופים, עם האזרחים בישראל, ומגדילה את הרווחים שלו. בלי עזרה מהמדינה, אי אפשר להפיק סרט בצורה רווחית. המשקיעים מדירים את עצמם לחלוטין מתעשיית הקולנוע. עד עכשיו היינו המדינה היחידה בעולם שהייתה ברק, שהיו ברק קרנות קולנוע. הדרך היחידה לקבל כסף מהמדינה הייתה ללכת לחבורה של מין שומרי סף כאלה, שבדקו האם לשיטתם נכון או לא נכון להשקיע בסרט, האם יש בו מספיק התייחסות לפלסטינים, האם יש שם מספיק התייחסות לערבים, דברים מהסוג הזה ש... מה שאגב צריך לומר, זיו, הדיר הרבה מאוד קולנוענים, יוצרים, שמתגורים ביהודה ושומרון, באים עם תפיסת עולם משלהם שהם רוצים להביא אל המסך, ולא זכו לתמיכה מהמדינה. או שהם הודרו, או שהם עשו סרטים שלא מבטאים את תפיסת עולמם האידיאולוגית. כשזה מגיע לפוליטיקה, הקולנוע הישראלי מנקי רק צד אחד של המפה הפוליטית, והוא בין השמאל לבין השמאל הקיצוני. התקנות החדשות אומרות, תפיק סרט, תמכור כרטיסים, אתה לא צריך לקבל רשות מאף אחד, אם הצלחת בקופות, המדינה תשתתף איתך ברווחים. רגע, אבל מה הסיכוי שזה קורה, שהשרה רגב תספיק להשלים את המהלך הזה? כי אתה אומר, יש חתימות שעדיין חסרות. בשבוע הבא יש לנו ממשלה חדשה, לא בטוח שתיק התרבות יישאר בידי הימין. לפי ההסכם הקואליציוני הוא עובר לשמאל, ולכן האחריות של רגב שעזרה מאוד לכך שהדיון יתקיים היום והחלטה תתקבל היום, זה לא מספיק, צריך שהיא גם תחתום. אני יכול לומר, אני כבר רואה מה קרה מאז הדיון. הפקידים של משרד התרבות עושים מה שאפשר כדי לחבל במהלך הזה. הם לא מאמינים בו, הם לא רוצים שהשמאל יאבד את ההגמוניה בקולנוע הישראלי, הם חלק מתוך המערכת והתשתית. כמה כסף מדובר? מדובר בסך הכל, כל תקציב הקולנוע הוא 80 מיליון שקל בשנה. הפרויקט שאנחנו מדברים עליו עכשיו זה תוספת על ה-80 מיליון בסך 20 מיליון שקל. הקרנות הקולנוע לא נפגעות. הן ממשיכות לקבל את אותו כסף שהן קיבלו עד עכשיו, אפילו קצת יותר, אבל בנוסף לתקציב מתווסף עוד 20 מיליון שקל, שיתחלק בדרך אחרת. בסכום הזה אסור לתת לקרנות לגעת, ואני מצפה גם ומבקש מכל הצופים, מכל מי שיכול, לשלוח וואטסאפים, לפנות לחברי ליכוד שאתם מכירים, שאפילו לחץ על השרה רגב לפני שהיא עוזבת את משרד התרבות, לא לשכוח לחתום על התקנות האלה. זה העתיד של הקולנוע הישראלי, וזה העתיד של התרבות שלנו. זיו מאור, תודה רבה לך שבאת אלינו. הרב דביר מאור, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. דביר עמיור, נכון? כן. הנה, תיקנתי. מזכ"ל תנועת אריאל. בוא לפני שיחתנו נראה את הקטע הבא, הנה. יש לנו? אין לנו, אוקיי. טוב, תנועות הנוער, גם אתם, תנועת אריאל, מבקשות לחדש את הפעילות. כן, באמת, אנחנו רואים שאנחנו... אפשר להגיד הרבה מילים טובות על התנהלות עם המשבר, עם משבר הקורונה שהיה לראש הממשלה, לשר הבריאות, שרי החינוך. אבל בסופו של דבר, שעכשיו כרגע, כשפותחים את המשק, אנחנו מבקשים בתנועות הנוער, תאפשרו לנו לחזור לפעילות כמה שיותר מהר, כמה שיותר סדירה. יש לנו חניכים עם צרכים מיוחדים, חניכים מבתים, מאוכלוסיות מוחלשות, עולים חדשים, שכל יום שעובר אנחנו מפסידים אותם. הקשרים איתם לוקחים המון זמן להתחבר אליהם, להתקשר לאותם חניכים, וכשהמדריכים שלנו לא יכולים לפנות אליהם ולפגוש אותם עם פעילות סדירה, עם כל הניסיונות לעשות את הפעילות וירטואלית ודרך הזום וטלפונים, אין תחליף לקשר פנים. זה חלק אחד. והחלק השני נוגע גם למשימה של בני הנוער המופלאים שנמצאים בתנועות הנוער, ודווקא בשעה המורכבת והקשה הזאת לחברה בישראל, יכולים בהחלט לתרום לא מעט. קודם כל, בני הנוער כבר תורמים. הם בחמ"ל של משרד החינוך הפעילו מטה שלם. בני הנוער הלכו, היה עכשיו, סיימנו יום הזיכרון, עלייה לבתי העלמין, מבצע נר ודגל על כל הקברים של חללי פעולות איבה. חניכי תנועות הנוער הניחו נר ודגל לניצולי שואה, הביאו עציץ ופרח למשפחות של קשישים, אנשים, פעילות עם קשישים, ניידות שמחה, המון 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 פעילויות של התנדבות שעשינו בתוך הקורונה, תוך עמידה בכל הנהלים, וקיבלנו הם רק שבח והכרה מצד הממסד. אנחנו מבקשים לאפשר לנו גם את הפעילות החינוכית עם החברה היותר צעירה, הילדים מכיתות ד' עד י', כרגע אין להם פעילות, אין להם מסגרות בבתי ספר, אנחנו יודעים להפעיל אותם.
אם אפשר לאפשר לילדים לפעול בתוך בתי ספר, בתוך מבנה סגור, מאות ילדים בכיתות, בגילאים נמוכים של כיתות א' עד ג', בטח שאנחנו בתנועות הנוער, בגילאים היותר בוגרים, בפעילות בשטח פתוח, תוך שמירה על מרחקים, 2 מטר, מסכות, כל מה שצריך, פעילות מצומצמת של פחות מ-20 חניכים, אנחנו יכולים לעשות את זה, ואנחנו מבקשים שיאפשרו לנו את זה עכשיו, ואנחנו מבקשים שכבר עכשיו ידברו איתנו, יאשרו לנו את פעילויות הקיץ, מחנות הקיץ. ומה ההסבר אגב שאתם מקבלים כרגע לעובדה שהפעילות הזאת לא מתחדשת? בגדול, פשוט לא ישבו לשבת על זה, לא הגיעו לדבר ולחשוב על הפעילות, על פעילות שלנו. מצד ההיגיון, אין שום סיבה הגיונית לאפשר פעילות בבתי ספר ולא אפשר פעילות של תנועות נוער, וצריך להכיר בצורך, חוץ מהצורך הכלכלי של להחזיר את התלמידים לבתי הספר ולאפשר להורים לחזור למשק, יש את הצורך של החינוך הערכי שאותם תנועות הנוער מביאות, וצריך עכשיו לבוא ולא לחכות לסוף החודש, כרגע מדובר 31 למאי, שרק אז יאפשרו לנו לחזור לפעילות. לאפשר לנו לחזור לפעילות כמה שיותר מהר, כמה שאפשר. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. לך. עושים עוד הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, הרב יעקב פרלמוטר, שלום לך, ערב טוב. שלום וערב טוב. ראש ארגון הכנסת אורחים רשב"י במירון. מה שלומך, אדוני? ברוך השם, עודו לשם כי טוב. עודו לשם כי טוב, אנחנו דורשים בשלומך, בין היתר כי החלמת מקורונה לא מכבר. נכון, נכון. צריך להודות לשם על כל מה שהחסדים שהוא עשה איתנו, שעברנו, ראשית כל צריך להודות, פותחים בכבוד האכסניה, צריך להודות לאדמו"ר מצאנז שעשה בית חולים כזה טוב ויפה בנתניה, שאפשר לבוא לשם יהודי ולהיות ולשרות במקום עם אווירה נוחה, עם שמחה, עם כזה חביבות שכל הצוות של הרופאים של פרופסור לוינגר ושל כל האחים והאחיות שנמצאים במקום והרופאים, משהו שאין לי מה להודות. מלון 5 כוכבים, אני אקרא לזה לצערנו הרב. טוב, שלא נזדקק. כן, טוב, כן. טוב, הרב פרלמוטר, ביקשנו לשוחח איתך לקראת שבוע הבא ל"ג בעומר, כן. והאופן שבו אנחנו הולכים לציין את היום הזה. נכון. העניין הוא כזה, פשוט אנחנו מאוד מצטערים, אפשר להגיד, על הצער הזה, שסגרו את המקום, שאי אפשר לבוא אף אחד למקום. כמובן שזה מפני שחייבים, אין אפשרות אחרת, כי מפחדים מהנגיף הזה, אבל אנחנו אומרים תמיד, כדאי לסמוך על רב שמעון בשעת הדחק, ושלא בשעת הדחק, ודאי שאפשר לסמוך, ואנחנו מקווים שהשם יעזור עוד שעד ל"ג בעומר שבוע הבא, יהיה עוד משהו יתהפך לשמחה וששון, כן. שעוד יוכלו להגיע למירון. כי למעשה, אתה לא מכיר מציאות אחרת, נכון? 54 שנים אתה עושה את המשימה הזו. לא מכיר מציאות אחרת. שמעתי שהיה, נדמה לי, בששת הימים. כן. שאז היה איזשהו בעיה גם כן, אבל הדלקה הייתה במקום. קהל היה במקום. ובשבוע הבא אנחנו שומעים בעצם כל אזור מירון, כבר מעכשיו פרט, למעשה, כן. הופך להיות כמעט שטח צבאי סגור. נכון, זה כבר מעכשיו לצערנו הרב. כן. כן. וזה אומר שבעצם כל הדרכים למירון חסומות, גם מי שינסה להגיע בדרך כן. לא דרך, מסביב, שום אפשרות. שום אפשרות, לא. כמה אנשים בכל זאת, מה בכל זאת יקרה בשבוע הבא במירון, ביום שני? זה אי אפשר לדעת. לפי מה שאנחנו רק הבנו, אנשי משטרה, מחבש, מדה, זקה, כתבים, שדרים, כל אלה מה שיהיה זה לבד איזה 2,500 איש. כן, עכשיו יבואו עוד אנשים להדלקות שיבואו קצת, ועוד אנשים רגילים שיהיו, יצליחו להגיע בכל אופן עם רישיונות, עוד דברים. תמיד מגיעים. ואנחנו מדברים על 3 הדלקות מרכזיות בלבד כן. שהתקיימו. כן. לעומת כמה הדלקות בשנים קודמות, הרב פרלמוטר? היה בערך איזה 20, אם לא יותר. כן. כן? ואם יכלו להשחיל באמצע עוד, היה עוד. כן? היה גם יום קודם, היה גם יום אחרי זה. פה אין שום דבר. הכל סגור. עכשיו, כשאתם באים למקבלי ההחלטות, למשרד הבריאות נניח בסוגיה הזו, ואומרים חברים, אם הקניונים פתוחים ואם השווקים פתוחים, אז למה הדבר החשוב הזה ליהודים מירון נשאר סגור? נכון, אתה צודק.
אבל יש כאן הרבה בעיות. בגלל הצפיפות במקום שאנחנו לא נוכל לעמוד בשתי מטר ואפילו לא מטר, כי אין את המקום הזה גם במקום. בקניונים הם עוד יכולים להגיד, נכנסו עכשיו 100 איש, זהו, עוצרים. פה אי אפשר לעצור. פה אם אנשים ייכנסו, זה מסות. כן. אז אם חס ושולם יש עוד אנשים שהם לא הכי בריאים, והם לא שומרים על הכללים, אז אי אפשר לעזור שום דבר, ואז זה הכי גרוע מה שיכול לקרות. ואתה אומר, הרב פרל מוטר, אני שומע מהנימה הזאת של הדברים שלך, שהציבור שמגיע למירון, הציבור שאתה מכיר מקרוב, אמרנו כבר 54 שנים אתה עושה את זה, מבין את המציאות הזאת ואת המשמעות שלה השנה. הוא מבין, הוא לא רוצה לקבל, אין ברירה. זה המציאות. כן. אבל לא היינו רוצים לקבל את זה. אני מודה לך מאוד, הרב יעקב פרל מוטר, ראש ארגון הכנסת אורחים רשב"י במירון. מקווים שזכות רבי שמעון בר יוחאי יאגם בת כלל ישראל, ועוד יהיה עד שבוע הבא ניסים ונפלאות. אמן ואמן. תודה רבה לך. כל טוב. עוד הפסקה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרנו, כאמור, בשבוע הבא לג בעומר, והערב כאן בערוץ 20, שמעון ריקלין וינון מגל בביקור במירון לקראת לג בעומר. הנה קטע מהכתבה. שמעון, יציל אותנו? הרי התלמידים של רבי עקיבא אומרים שבלג בעומר... המגייפה, מתי תיגמר המגייפה? המגייפה נפסקה. בלג בעומר? אם רבי שמעון יחליט, המגייפה תיגמר עכשיו. זה דברים שאנחנו אומרים, תשאיר לו לנהל את העניינים. דוטר דרציאן, רב שימן. רב שימן! כלל ישראל דף הישוע, מדף ישוע, סמנט ששתאו, מסידו המגייפד ובסדו עלי, מילוס תשתריים. ראי סימלן, ראי סימלן, מה ישוורות שאין גשתו? אסחי נשתאו, מסיני שפושת דרמצה, רב שימן, ראי סימלן! מה, ואיך נתנו לכם להיכנס? רשב"י הזמין אותנו. אני מקפידה לבוא לרבי שמעון בר יוחאי פעם בחודש, בזכות זה אני מגיעה. חודש שעבר נכנסתי לתוך הציון גם. זה מי שמקפיד על משהו, הצדיק עוזר לו לבוא. למה כל כך חשוב לך לבוא לפה? כי אני מקפידה פעם בחודש לבוא לרבי שמעון בר יוחאי, אז הצדיק מביא אותי. למה זה חשוב לך כל כך? למה? כי אני מקושרת לצדיק הזה. גדול הוא רבי שמעון בר יוחאי, שנסמוך עליו בשעת הדחק. ובאמת הוא עזר לך? המון. מה שביקשת מה... המון עזר לי. קיבלת מה שרצית? לא בדיוק מה שרצית. מה, זה לא... כן, אבל היה לי הרבה ניסים ונפלאות. את אומרת תהילים? כן. את מבקשת מרשב"י ש... שיעצור את המגפה. בעזרת השם, שלא יהיו אלמנות ויתומים בבתי ישראל. והוא מסוגל לזה? נו, אז מי מסוגל לזה? רק רבי שמעון בר יוחאי. הוא יעצור את המגפה. בלג בעומר... נעצרה המגפה של תלמידי רבי עקיבא, ובלג בעומר בעזרת השם תעצר המגפה הזאת. אמן. אמן. בזכות רבי שמעון בר יוחאי. אמן. יישר כוח גדול. בהצלחה. ראיתי שאתה עומד שם על יד השער וזורק משהו, אני לא יודע מה, לכיוון הציון של רבי אלעזר. מה זרקת? זרקתי נראות לגדה שם מדליקים את הלפיד בערב בלג בעומר, אז בעזרת השם שידלק הלפיד, אז גם אני, יש לי חלק קטן בהדלקה של הלפיד. למה זרקת את הנרות האלה? בשביל מה? אני עושה את זה כבר 25 שנה. אני כל 25 שנה מגיע לפה כל ראש חודש. אני מגיע פה לישיבה, אני מגיע לפה בלילה, אני עוצר ברקס בחיים שלי. אני מגיע לציון, נכנס למערה, פותחים לי, כמו מקבלים את כולם. מתל אביב. ואתה בא מתל אביב לפה? עכשיו באת מתל אביב? כן, כל ראש חודש. באת, אתה זורק את הנרות ונוסע? מתפלל, עושה את התיקון שלי. היית בבריכה? לא, יש לי תפילה קטנה, אני נכנס בפנים, מתפלל, עושה את הסידור שלי ויוצא החוצה. ומה זה נותן הנרות האלה? זה מדליק משהו, חבל על הזמן. מי שמתחבר לרבי שמעון בר יוחאי, זה קודש קודשים. אני לא יודע שזכות להגיד את השם הזה אפילו. אתה מרגיש שזה עושה לך יותר טוב בחיים שאתה עושה את זה? אני עושה צ'ארג' כל חודש, כל חודש אני מגיע לפה טעינה מחדש, עם טיסות, לא טיסות, עם בלגנים, לא בלגנים, עושה ברקס. אתה אדם דתי? לא. מה לא? אתה לא שומר שבת? שומר שבת, אבל לא... אבל לא מקיים את כל המצוות. בדיוק. אבל למה את זה כן דווקא? למה זה חשוב לך? כי אני עושה את זה הרבה שנים, וזה מסמל פה את ההדלקה של המדורה הזו. זה הלפיד שמפה מתחיל מהר מירון בעצם. זה נותן את ה... זה מה שעושה בנפש. מה אתם עושים פה? בר מצווה. למה באתם לפה? בר מצווה. בר מצווה של שמי? לא, של שמי.
הופה, מרגש. אז מה, באתם להתפלל עכשיו פה? לעשות תמונה בשביל הסרטון שאנחנו עושים לבר מצווה. מאיפה אתם בארץ? מפתח תקווה. איך נתנו לכם להיכנס? אמרנו להם ש... אנחנו באים לקנות פה משהו, ושזהו, יש לבר מצווה. תגידו, למה דווקא לקבר רשב"י? עולים בדרך כלל לכותל, מה אתם עושים פה? הוא קרוי. הברית שלי היה בל"ג בעומר, ובגלל זה קוראים לי שמעון. שמעון, גם אני שמעון, שכוח גדול. שיהיה מזל טוב. מזל טוב. אויבי, שבסקו ידש, נפושייס, יסרו. השנה האירוע הוא אחר, אתה מרגיש שהתכונה פה היא שונה, פה מניין, פה בן אדם זורק נרות, הצליח להיכנס עם הרכב, אבל באופן כללי זה לא מה שקורה פה בדרך כלל. בדרך כלל זה פה כמויות של אנשים כבר שבועיים לפני, נכנסים, קרוונים, אוהלים, על הערים, הטריבונה הזאת פתאום, אתה יודע, אף אחד לא נמצא פה. זה קצת עצוב. זה קצת עצוב, זה צריך להגיד, זה כוח הנסיבות, אתה יודע, אני לא בטוח שזה באמת מה שיקרה. אי אפשר לדעת עם החבר'ה שפגשנו פה, מה יקרה באמת בל"ג בעומר? אבל אני רוצה להגיד לך, מעבר לזה, הדמות עצמה של רשב"י, אנחנו נמצאים פה ביקור, היינו פה חצי יום בערך. תשמע, אני לא מצליח להבין למה דווקא רשב"י הפך להיות כזה ענק, כזה גדול. הוא צדיק ללא ספק, יש רבי מאיר בעל הנס צדיק, יש הרבה צדיקים, רבי עקיבא, הרמב״ם. למה דווקא רשב"י תפס ככה את כל עם ישראל, אשכנזים, מזרחים, מכל העדות, מכל החסידויות, מכל הגוונים, הם תחו גם להגיד לנו את זה. למה הדמות של רשב"י דווקא תפסה את כולם? אני לא הבנתי. יש לך רעיון? לא יודע. אבל ככה זה המצב. זה יש את רשב"י. ורשב"י הוא הגדול מכולם עכשיו, ואנשים דבקים ברשב"י, ובאים בכל חודש, ובאים מכל הארץ, וזה דבר מרשים. אני חושב שאנשים מבחוץ לא מבינים את העוצמה של האמונה. הם לא מבינים איזה נהר של... לבא, כן, מסתובב פה באירוע הזה, איזה עוצמה יש לאמונה, איזה דבקות זאת, שרק כשאתה מדבר עם האנשים, אתה מבין כמה החיים שלהם מסורים בתוך הדבר הזה, זה כאילו לא נמצא ב-level של החדשות, של הטלוויזיות, של התקשורת, כן, זה מתחת לרדאר, והוא מאוד מאוד חזק. כן, והכתבה המלאה בהמשך הערב כאן בערוץ 20, עוד הפסקה לפרסמות ואנחנו ממשיכים מיד. ולפני שאנחנו מסיימים את מהדורת יום חמישי, כמדי שבוע, פרשת השבוע, צבי טסלר, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב שבת שלום, וחג שמח, אפשר לומר, פסח שני הערב, ניגע מיד ביום המיוחד הזה, אבל קודם פרשת אמור, מתחיל משה רבינו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אמור אל הכהנים ואמרת עליהם, ובעצם הוא מעביר להם שורה של הנחיות, איך הכהן צריך לשמור על עצמו טהור, ואיך הוא צריך להתנהג, אבל המילה אמור, יש לה משמעות, כל מילה בתורה יש לה משמעות, אז קודם כל אמור זה על הדיבור, אבל יש שתי דרכים להגיד, יש או דיבור או אמירה, ויש הבדל ביניהם, אנחנו רואים את זה בספר שמות, על פי חז"ל, דיבור הוא דיבור קשה, קשיח. בדרך כלל, כך כתוב במדרש על ספר שמות, כשמדברים עם גברים, צריך לדבר. כשמדברים עם נשים, מספיק לומר. אז אמור אל הכהנים, תגיד להם בשפה, בצורה עדינה, ובעצם גם איזושהי אמירה לכולנו, בדרך שלנו כמחנכים, כהורים, כאורחים, אנחנו רוצים להשפיע. אם אנחנו רוצים שהדברים שלנו יעברו הלאה ויתקבלו הלאה, אנחנו חייבים להשתמש בלשון רכה. כוח הדיבור בכלל הוא כוח בעצם שיש אך ורק לאדם. זה המבדיל אותנו מבהמה, זה אחד הדברים המרכזיים, זה היכולת לדבר. כי זה כוח עצום. המילה יכולה לבנות. ספר ויכולה לנו על זה. ויכולה כן. להרוס, יכולה להרוג חיים ומוות ביד הלשון. ולכן, א', אנחנו צריכים להיזהר גם עם מה יוצא מהפה, אבל גם להיזהר באופן שאנחנו אומרים. ורש"י אומר, למה אמור ואמרת? הוא אומר, להזהיר גדולים על הקטנים. זאת אומרת שהגדולים הם אלו שיחנכו וידאגו לקטנים. אבל להזהיר זה גם מזכיר עוד מילה, להזהיר מלשון זוהר. זאת אומרת, הגדולים ישפיעו לקטנים. באיזה אופן אנחנו יכולים להשפיע עליהם, באיזה אמירה עוברת עליהם, כשאנחנו מאירים בעצמנו. זה גם מתחבר לספר הזוהר שחיבר רבי שמעון בר יוחאי, השבוע ההילולה שלו. המיוחד של פנימיות התורה, שהיא מלמדת אותנו
איך להעביר את הדברים בצורה חיובית ובצורה טובה, ואם זה בעצם, הוא אומר לו, אתה רוצה שהכהנים, כהנים מסופר במדרש, שהם אנשים מאוד רגזנים, אתה צריך לדעת איך לעבוד איתם, ואחד הדברים לעבוד איתם, זה לא בכוח קשה, כי כשאתה עובד עם מישהו בכוח קשה, התגובה שתתקבל היא קשה, אם אתה רוצה להשפיע, ואתה רוצה לייצר משהו, לחנך אותו, אז להזהיר, להעיר ולדבר בצורה נעימה. טוב, עכשיו נלך לפסח שני, ממש הערב הזה. נכון, הערב הזה, י' באייר, פסח שני, זכר לאירוע שקורה בשנת 2449 שנים לבריאה, שנה אחרי יציאת מצרים, יש קורבן פסח, צריכים להקריב, וכולם מקריבים, אבל יש קבוצה קטנה שנמנע ממנה להקריב, כי הייתה טמאה. למה היו טמאים? יש כל מיני גרסאות, אבל בשורה התחתונה, די באשמתם, הם היו טמאים, והתורה קובעת, מי שטמא, לא כועסים עליו, הוא לא נענש על זה, אבל להקריב קורבן הוא לא יכול. ואז הם באו למשה אחר כך ואומרים לו, משה רבינו, אנחנו רוצים להקריב קורבן פסח. מה זאת אומרת להקריב קורבן פסח? אין, נגמר חג הפסח. אין דבר כזה להקריב. כאילו, הקדוש ברוך הוא אמר, מי שמקריב, טהור מקריב, מי שטמא, מי שבא במגע עם מת, מי שבא במגע עם משהו טמא, לא יכול. אמרו לו, אנחנו מתעקשים. הוא לא ידע מה לעשות. הלך לקדוש ברוך הוא, אמר לו, מה לעשות? הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל שהם התעקשו, אז תהיה להם הזדמנות שנייה. יהיה פסח שני, חודש בדיוק, אחרי י' בניסן, אחרי פסח, תהיה להם עוד הזדמנות להקריב פסח שני. ולא רק באותה שנה, בעצם זה נקבע לדורות. כל עוד שהיה בית מקדש, כל מי שלא הקריב בפסח הראשון, יכל להקריב בפסח השני. היום אין לנו בית מקדש, אבל המסר הזה הוא מסר שיכולים לקחת איתנו תמיד. הרבי מלובביץ' דיבר על זה, שזה בעצם חג ההזדמנות השנייה. התזכורת לכל אחד מאיתנו שאין דבר אבוד. שתמיד אפשר לתקן. ואיך אפשר לתקן? אדם, כך מובא, אדם כשהוא חוטא, אז איך הוא יכול לתקן? נותנים לו הזדמנות שוב להגיע לאותה סיטואציה. יעמיד אותו שוב באותה סיטואציה שבה הוא נפל. וכשהוא בפעם השנייה מתקן את זה ועושה כמו שצריך, אז הוא מוכיח שהחזרה שלו בתשובה על האירוע הקודם, החרטה שלו היא באמת טובה. וזה פסח שני מזכיר לנו, שגם כשנראה לנו שאין סיכוי, ושרפנו את כל הגשרים, והגענו לסיטואציה שאין ממנה דרך חזרה, תמיד אפשר לתקן, ופסח שני הוא בכל זה. אנחנו מציינים את זה עכשיו, לצערנו אין בית מקדש, אז נציין את זה מחר באכילת מצה, נאכל עם הילדים מצה, כדי להזכיר לנו את ההזדמנות של הפסח שני. לא נוכל לעשות ליל סדר מלא, מה שלא עשינו בהזדמנות הראשונה בגלל הקורונה. לא השנה, אבל בפרשת השבוע אנחנו מדברים על ספירת העומר, הזכרנו את ל"ג בעומר, אנחנו בשבוע החמישי של ספירת העומר, אתמול ספרנו 28 ימים, מתקרבים לחג השבועות. בעצם כל ספירת העומר מכינה אותנו לקראת חג השבועות, לקראת חג מתן תורה, ובתקופה הזו אנחנו הזכרנו בשבוע שעבר על האבלות, על מיתתם של רבי עקיבא. בל"ג בעומר הם פסקו מנמות, והמעניין, רבי עקיבא, כתוב עליו שהוא אמר, ואהבת להערכה כמוך, זה כלל גדול בתורה. הוא היחיד, הוא אמר הרבה דברים, אבל זו אמירה שנשמרה ממנו. אבל איך יכול להיות שרב כל כך גדול, כמו רבי עקיבא, שהתלמידים שלו, 24 אלף תלמידים שלו, שידעו שזו אמירה המרכזית שלו, שאהבת ישראל, לאהוב את השני, זה כלל גדול בתורה, איך הם יכלו לסנוע אחד את השני? אז אומרים, לא, הם לא סנעו אחד את השני. הם לא נהגו כבוד. זאת אומרת, הם היו מאוד מאוד קנאים, היו קנאים לדרך של רבי עקיבא, והם לא יכלו לסבול שיש מישהו אחר שנוהג אחרת וחושב אחרת, וזה לקח עבורנו לדעת, לכבד את השני, גם אם אנחנו חושבים שהוא עושה טעות והוא עושה אחרת מאיתנו, ולספור את הימים לקראת חג השבועות, להתכונן ולתקן את עצמנו ואת הדיבור שלנו לקראת חג השבועות. צבי טסלר, תודה רבה לך. שבת שלום. ועם דברי החוכמה שלך אנחנו מסיימים. תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו שבים לכאן ביום ראשון, מיד לטמה ואחר כך שמעון ריקלין וינון מגל. שבת שלום, להתראות.